אוקיי, אז אוניברסיטת חיפה בשבילי זה מקום של עשייה. מקום שאני באה כל בוקר מלאת מוטיבציה ליצור דברים חדשים ולצאת מהקופסה. התפקיד שלי כראש מדור תוכניות בינלאומיות לתואר שני בבית הספר הבינלאומי. אנחנו מההתחלה ועד הסוף בעצם נמצאים בקשר עם הסטודנטים, ויש משהו בתקשורת איתם שהיא מאוד מעניינת, זה מאוד מעניין ומאוד מתגמל. עוד לפני שעליתי לארץ, הייתי מגיעה הרבה לחופשות בישראל אצל משפחה שלי בחיפה, והרבה פעמים הייתי מסתכלת על המגדל אשכול הגבוה למעלה ואמרתי לעצמי, פעם אחת אני אעבוד שמה. ובאמת, אחרי כמה שנים בעצם התחלתי את דרכי באוניברסיטה מקומה 28 במגדל אשכול. ההישג הגדול שלי, ולא רק שלי, אלא של צוות שלי, של המדור וצוות של בית הספר הבינלאומי כולו, זה לעמוד באתגרים שהקורונה הציבה לנו בשנתיים האחרונות. האתגרים בעצם כללו שינויים במדיניות כניסה של סטודנטים שלפעמים השתנו ברמה של יום ואפילו שעה, הכניסה של הסטודנטים, סגירת שמיים ומבצע של הבידודים כאן בקמפוס. למרות הכל, אנחנו הצלחנו להגיע לעלייה מאוד משמעותית במספרי הסטודנטים שמגיעים מחול, ולא רק לעלייה משמעותית, אלא גם הצלחנו להרחיב את מגוון המדינות מי המגיעים הסטודנטים, ונכון להיום יש לנו נציגות של מעל 80 מדינות מהעולם. הדבר הכי מיוחד באוניברסיטה זה האנשים שעובדים בו. אני יכולה להעיד מהעבודה שלי גם בצוות של בית הספר וגם מהעבודה שלי מול התוכניות, שאנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא. רגע מרגש בעבודה זה חיוך של הסטודנטים שאחרי שהם נכנסו לישראל, שהם מגיעים אלינו להגיד תודה ולהכיר אותנו, אין יותר מתגבל מזה. האמת שאין כל כך מה להסתיר, הרבה לא יודעים שאני שייכת למגזר דתי, מסורתי, אולי זה משהו שיענה לך על השאלה. אם היה לי זמן למצוא פינה אהובה, אז אם היה לי זמן למצוא פינה אהובה, אז בטח זה היה כולל נוף מדהים שיש לנו על כל החיפה והצפון. אני רוצה לאחל לאוניברסיטה המשך עשייה משמעותית לעוד הרבה שנים קדימה, הגעה להישגים מאוד גבוהים והשפעה, המשך השפעה בעצם על כל תחומי החיים, לא רק במדינת ישראל, אלא בעולם כולו.